השידור הזה הוא יהיה בעברית. נחכה קצת למי שיצטרף. טוב, בכל מקרה, מי שיצטרף יותר מאוחר יוכל לראות את השידור בהקלטה, מה שנקרא. שלום לכל מי שמצטרף, בינתיים זה רק דוברי רוסית, מה שנקרא, אבל בסדר. תודה, תודה על האצבעות למעלה. בקיצור, אני חושב שכל מי שמנסה לתרגם את הדיווחים שלי בפייסבוק לעברית, איכשהו מבין בגדול על מה מדובר, אבל אני אנסה לספר בקצרה מה היה, מה קורה עכשיו, ובעצם קצת לעדכן מה יהיה. אז למי שלא יודע, הנבחרת ישראל כרגע נמצאת בהונגריה. אנחנו מחכים להתחלה של אליפות העולם בדייק קרפיונים ספורטיבי. אני אגיד לכם את ההרכב. נכון לעכשיו, ההרכב הוא הבא. המאמן הראשי זה אולג דרמוב, כולם מכירים אותו. המאמן המשני, מה שנקרא, זה גנדי חייקין. ויש לנו גם מאמן השלישי, שזה סנדלר איגר, שבעצם השני מאמנים, חוץ מאולג, הם יעבדו לא רק כמו מאמנים, הם יעבדו כמו עוזרים של אולג בכל זון איפה שיהיו הספורטאים. עכשיו הזוגות, הקבוצות שבהרכב הראשי, שבעצם שהם מתחילים את התחרות. הקבוצה הראשונה זה אחים לוקיאנוב, אתם מכירים אותם כקבוצה של וילסונס, זה ולדימיר וויקטור. הקבוצה השנייה זה לשעבר אסה, לדעתי, אנטון חוכלוב וולדימיר פיינרמן. וקבוצה שלישית, נכון לעכשיו, זה ולדי רוטקין וקורבטוב סרגי, שזה קבוצת בינגו. יש גם שני ספרים להחלפה, זה קוסטה חרסונסקי וודים, וכן, וודים זלטקין. וגם יש עוזר רשמי, היחיד שיש לנו, זה מיכה אוליצקי מאלת, שהוא בעצם גם הנהג. זה בעצם ההרכב של הרו, ואני כמיניסטרטור של קבוצה, של מנג'ר, שאני בעצם גם צלם, גם בקיצור עיתונאי, הכל. לוגיסטיקה וכל הדברים אחרים. אנחנו יצאנו מישראל ביום שישי, וביום שישי הגענו להונגריה, ובעצם התחרות עצמה מתחילה ביום רביעי, רשמית בשעה 12:30, ב-10:30 יהיה מותר לקבוצות להיכנס לתוך סקטור שלהם, לרינג, ולהתחיל להקים את המחנה. היום הייתה הרשמה של הנבחרות, ותכלס כל פורמלי, פשוט כל המסמכים אנחנו כבר שלחנו מזמן. אתם יכולים לראות גם לכולם, מאמן שלנו. לכולם, דרישת שלום. תודה רבה שאתם איתנו. האולג, שאנחנו ביחד בדירה בחדר, מה שנקרא. אולג, אתה יכול להכין קפה אם אתה רוצה. בקיצור, היום בדקנו שהכל רשום נכון, זה לא היה רשום נכון, כרגיל, הם עוד פעם, זה בכל תחרות, זה בכל אליפות עולם, הם תמיד טועים בשמות או בהרכבים, בקיצור, זה בעצם בשביל זה הרשמה לבדוק שהכל בסדר ולתקן. כי כבר היה לנו מקרה בסרביה, מקרה מאוד עצוב, שהתבלבלו בין סקטורים, בעצם קבוצה אחת נסתה לא לסקטור שלה, בקיצור היה בלגן. טוב שלא הורידו אותנו מהאליפות עצמה, אבל בסדר. מחר ב-10 בבוקר יש מפגש ראשון של קפטנס, המפגש הזה הוא מה שנקרא רק לבדיקה האם כולם הגיעו,
הגרלה ראשונה של זונס, בעצם שהם, אנחנו נמשוך איזה זוג יהיה באיזה זון, ומחר כבר יהיו סקטורים, איזה זוג ייפול לאיזה סקטור. לא סקטור, איזו? זה נקרא פג, זה נקרא רינג, אנחנו קוראים לזה סקטור, אבל הם קוראים סקטור לכל הזון, סקטור A, סקטור B, סקטור C, בקיצור. אז קצת זה לפעמים מבלבל. אז אחרי הגרלה, בשש בערב יש מפגש, יש פתיחה רשמית של אליפות העולם, זה נקרא פלג סרמוני, כאילו יעלו דגלים של המדינות, ואני חושב גם ישמיעו את ההמנונים של כל מדינה, לא יודע איך זה יהיה פה, כי בכל מדינה זה קצת שונה, יש לפעמים, בעצם כמעט בכל המדינות איפה שהיינו, היה טקס הליכה עם הדגלים ברחובות של העיר, בערך 2 קילומטר הולכים עם הדגלים, כל נבחרת עם הדגל שלה, ואחר כך יש את איזשהו מפגש עם כל מיני אומנים, מוזיקאים, בקיצור משהו כזה. ולמחרת בשעה 8 בבוקר, זאת אומרת שבשעה 8 בבוקר ביום רביעי, יש את ההגרלה השנייה, ושם כבר, כמו שאמרתי, מגדירים איזה קבוצה נופלת לאיזה פג, לאיזה רינג, וב-10 וחצי, ואז עד 10 וחצי יש זמן לקבוצות להגיע עם הציוד לקו הפרדה, שבעצם מפריד בין כביש לסקטורים, לפגים, אפשר להוריד כל הציוד ליד פס הזה, לא להיכנס בפנים, ב-10 וחצי נותנים את ראשונה, ואנשים יכולים להכניס את הציוד פנימה, ולהתחיל להקים מחנה. וב-12 וחצי, ספירה ומתחילים את התחרות. עד יום שבת, עד 12 וחצי בצהריים. זה בעצם בעיקר מה שהיה ומה שיש. אנחנו, החבר'ה כמובן, מה שהם עושים כל יום, הם הולכים להתאמן, להתחמם לקראת התחרות, זריקות, מרקר, כל מיני דברים, כמובן מכינים את הציוד, בודקים הכל, אם חסר משהו, אז הולכים לחנויות וקונים, יש הרבה קניות כמובן שצריך לעשות, וברוב המקרים כל הדברים האלה נשארים פה, כי אין טעם לסחוב אותם לישראל, זה רק משקל עודף וסתם כסף. וזהו, אז בתחרות עצמה אני אנסה כמובן לעשות מדי פעם גם שידורים בעברית, אני לא יכול להבטיח ב-100% איך זה יהיה ומתי זה יהיה, כי ברור שאני לא יודע מה יקרה שם, זה בעצם אחד מהבעיות שאני לא יכול לדווח מראש ולהגיד שבוא נגיד בשעה 6 בערב אני עושה שידור בעברית, אי אפשר, זאת אומרת רוב האנשים יראו את השידורים בהקלטה כבר. זהו, אז בעצם אני מחכה לכולכם בשידור הזה, אחרי שאני מסיים אותו כמובן, להשאיר תגובות, להגיד מה חושבים, מה אתם רוצים אולי לשמוע, משהו מיוחד, אני אספר בשמחה, ובזה אנחנו נסיים את השידור בעברית, עוד כמה דקות אנחנו נתחיל. ברוסית. אז תודה לכולכם, נתראה בעוד כמה דקות.